פשוט נקטפה באחת הפעולות ההירואיות על ידי צוות כזה או אחר, ופשוט חזרה למדינת ישראל. כי בבוקר השבת יש פה שתי אירועים. האירוע נחל עוז מתחלק לשניים. האירוע הזה בסופו של דבר גם כן הלך ונבנה, כי את המודיעין היה להם, את האפשרות פעולה הייתה להם. אותם אנשים שעבדו פה בתוך מדינת ישראל, אמרתי קודם, פילחו אותה מבפנים. הם ידעו בדיוק מה קורה, הם ידעו בדיוק, כי תוכניות מודיעיניות היו להם. הם הבינו, הם הכירו בעל פה את מערכת ההבטחה בשדה התעופה בן גוריון. הם ידעו את השערי כניסה. הם הכירו בעל פה את בית חולים סורוקה, על הבניין עצמו, המחלקות, המסדרונות והחניון עצמו. הם ידעו בעל פה מי הם חברות השמירה בקניונים, כמו שהם ידעו בעל פה את מופע הרמזורים במחלף השלום. כי הם הכירו בעל פה את בניין עזריאלי. תבינו רק חברים שהמודיעין היה להם. תבינו עובדה אחת. היו להם פה כמויות אדירות של סייענים מבפנים. זה נקרא הכפרים הערביים והערים הערביות בתוך מדינת ישראל. אני מקווה שאני לא מגלה לך משהו חדש. כי בסופו של דבר דרג מדיני רצה פה שקט תעשייתי. הפסדנו כולנו כבר אחרי ההחלטה הזאת. כי בבוקר 6 באוקטובר שום אירוע לא היה על הגדר. זה אחד מהימי שישי היחידים של השנים האחרונות שהיה שקט על הגדר. לא היה אירוע אחד על הגדר מצפון ועד כרם שלום למטה. כי כל מה שהבנות האלה זוכרות זה את התמונה הזאת. אם תצליחו לראות, זו תמונה של אחד מהשב"ב, אחד מהמחבלים, אחד מהנערים. את התמונה הזאת פירקת? תעלי את זה טיפה למעלה, כי זו תמונה מעניינת, כי זה חלק מהזיכרון הרע ביותר שיש לבנות האלה. אתם יודעים ממתי? שנים אחורה. שנים אחורה זה זיכרון עלום אצל בנות שעל ציר הזמן הספיקו להשתחרר. כי כשהתחלנו... מה רואים בתמונה? רואים בתמונה נער מחזיק דגל פלסטין, כשמאחוריו הרבה מאוד עשן, סמיך מאוד, של צמיגים, של דברים שבוערים, כי עוד פעם יער ברי נשרף, ועוד פעם השדות החקלאים של החקלאים נשרפים, ועוד פעם פוגעים באנשי כוחות הביטחון, ועוד פעם פותחים באש חיה על חיילי צה"ל, ואין תגובה, כי כמו שניתנו האפשרויות האלה להיכנס לתוך מדינת ישראל עם אישורי הכניסה, ככה גם הוראות הפתיחה בנשק הלכו והתמוססו, והלכו והתמעטו. וזה היה לנו לרועץ. כי כשתבינו את העובדה הזאת, ששנים אחורה החיילים מתוסכלים, כי פותחים עליהם באש חיה, והם לא יכולים להגיב אפילו, אז כך זה קורה כמעט מדי יום, 7 ימים בשבוע, 365 יום בשנה, עם הרבה מאוד אירועים מאוד מאוד קשים על הגדר של אותו יסמניק שנרצח כי מישהו הכניס... נכון, כי מישהו הכניס את האקדח לתוך החרך בחומה ופשוט ירה לו בראש. אבל למה ללכת אחורה? כי יש את האירוע בערבה, בלב הערבה על כביש מספר 10, שבו טבחו באותם 3 חיילי צה"ל שעמדו שם, שישבו שם. נכון, שאתה צודק, על הגדר עם מצרים. אגב, 3 חיילים. כן, 2 היו באמצע, 1 במהלך הקרב. בסדר, זה 3 חיילים, לא משנה איך תסתכל על זה. בסוף אספו מידע, הוא ידע מהיכן להיכנס. ואם אתה רוצה להתעכב רגע על האירוע המצער, על כל כך מצער הזה, אז
האדון הנכבד מדבר על כביש מספר 10, אחד היפים במדינת ישראל, אחד הסגורים כמעט כל ימות השנה במדינת ישראל. זה כביש שמתחיל אי שם ביציאה מאילת לכיוון מסוף טאבה, ופשוט עולה למעלה, כי זו הגדר, חברים, זו הגדר שמפרידה בקטע שם בין ישראל ומצרים, ופשוט עולה למעלה ומתחברת לכיוון הקו שמחבר את רצועת עזה עם ישראל. והגדר הזאת עלתה מיליארדים, ואם נדייק, אז 3.8 מיליארד דולר עלתה הגדר הזאת. גדר מאוד עבה, גדולה, ידענו להבין, ידענו להקשיב לכל מי שאמר שתמו כל האירועים על הגדר, כי בנינו את הטוב ביותר, בחרנו להבין שבנו את הטוב ביותר, מפסי דריכה וחיישנים ומצלמות. ואם נחזור רגע לבנות האלה ברשותך, אז הבנות כבר בשלב הקורס לומדות על האמצעים שקיימים על הגדר עצמה. אותה גדר שנקראת המכשול, 8.5 מטר עומק, 9 מטר גובה, פסי דריכה, חיישנים, מצלמות, כל האמצעים הטובים ביותר, כי צה"ל לא חסך, מערכת הביטחון לא חסכה, אבל בסופו של דבר הן מתמקצעות על המקטעים האלה. אותו אירוע היה גם ללא שליטה של מצלמות, לכן לקח זמן רב עד שבכלל גילו שהם נרצחו. אבל מה קרה, אתם יודעים? בגדרות עצמם יש מקטעים. בין מקטע למקטע יש גם פשפשים. פשפש זה חור קטן בגדר עצמה. ובצה"ל סגרו את הפשפש הזה עם הזיכון באותו לילה. אז הוא הלך וקרא את הזיכון ונכנס. זאת עובדה. אתה יכול לבדוק את הסיפור הזה. והסיפור הזה הוא כל כך רע, כי הוא עקב אחרי הצוות הזה, שהיה גם באזור שליטה נמוך ובכלל בלי קשר, והם נטבחו שם למוות. לקח זמן עד שגילו אותם, אבל זה אחד מהאירועים הכל כך רבים וקשים, בעיקר קשים, כי בסופו של דבר רוני באה הביתה, סיפרה, אבא, המצלמה במקטע זה לא תקינה, ואבא תדע, את הפרצה בגדר פה לא סידרו, אבל אבא תבין שהחוליות הטכניות גם מפחדות להגיע לגדר, כי פותחים עליהם.